por la moglie e la verità è che a me ha mutato il nome della ma si era detto brava e me ne viene Okay.
אני נגד המשקפיים שלך. בתור אחד שמבין המשקפיים. והייתה לי התנגדות, רציתי את השוט מגע, וידעתי שזה על הלחמוכים בעיניים, אם זה, אז יש לי משקפיים. ואני אגיד לך למפקיע, מהאצל, הוא מקפיד לא לעשות משקפיים אף פעם. יש לך, הוא קנה את המשקפיים של הרב עובדיה. אוקיי, גגה. למה רק החשובים? עם כמה עיניים שלי מגיעות? כולם חשובים. כבוד הנשיא הוא אדם רציני מאז של הראשון במחקתיים, אבל ראש העיר של חיילים שוכרים את הרציני, הוא רק עכשיו כי הוא ציפור להגיד את הרציני. אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה. כי הוא קלט שיש פוטנציאל לכל אוכלים פה. בגלל זה, זה לא... זה הכל עניין של ליבודים, כן. טוב, בתחרות הזאת, הקשה, זה לא פייר שהם לקחו שיר ענק הזה, ושיר מנצח, זה לא פייר סי, מה, אפרופו זאת עליי. הם לקחו שיר של גרשמן הישראלי, שיר אדיר, זה היה גם כן מרגש ומבורך, וכל הכבוד לכם. זה נקרא. אני מרגש ויהיה לי משווה. בראבו, בראבו, סי, תודה. תודה לכם.